נקודות של דרוש ואחר כך נעבור להלכות. יהודי אחד שאל אותי שאלה שאני רוצה לשמוע את חוות דעתכם, שאלה מעניינת. כידוע אין לנו הרבה מצוות שאנחנו חייבים לעשות אותן מהתורה היום בזמן הזה, מצוות תפילין, אבל מצוות שקשורות לאכילה, שאתה תהיה חייב לאכול מהתורה משהו, זה מאוד מאוד נדיר. אתה לא חייב לאכול, יש לך כזית ראשון של סוכה, ויש לך מצה, מצוות בודדות. אז שואל אותי אדם, איך אתה מסביר את זה שאני אכלתי את הכזית הראשון בפסח? הוא אדם לא בבריאות מלאה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. והמצב הזה היה קשה לו, שהוא ממש סבל על המעיים, עד שהיה צריך ללכת ממש לשחרר דברים בבית רפואה, ממש אשפוז היה צריך בתוך החג, מיד אחרי ליל הסדר. זאת אומרת שזה כתוצאה מהכזיתים שהוא אכל ממש של מצווה. אז הוא שואל את שאלה רעיונית, הרי כתוב, שומר מצווה לא ידע הדבר רע. מי ששומר את המצווה, אז השם יעזור, שהוא יהיה לו הכל טוב. אז איך אתה מסביר את זה שאני הייתי צריך להתאשפז ביום שאחרי ליל הסדר בשביל מצווה? איך אתה מסביר את זה? אולי כי גם יש מצווה ונשמע שאתם לכם לנפשותיכם, ואם הוא ידע גם לרופא, אז כאילו לבטל את המצווה. יפה, אז הוא נותן רעיון. זה מבטא. אבל אנחנו למדנו על איזה מדינות שאכלת שפת הזה וכאב לו גם. רבי יהודה בר אילאי. יהודה בר אילאי שחבש את קודשו ועשר מטליות. אז הוא בבקש. הנה אתה רואה שתנה, תנה עם כל הכוונות, גם לא קו הראש. מה אתה יכול להגיד לזה? הנה, העניין עצמו. אוקיי, אני שומע. זה סיפור של החסידים של הרגיע עכשיו, שהוא אמר לי פסקידת שבן, ועשו, והיה איזה חולה של משהו. צ'ון, משהו. שהשתהגן על השבת הרי זה הוא בא. אז איך אומרים, למה רק אצל הרבי הרש"ב? למה לא גם בבית? מה, בבית זה לא סעודת שבת? למה לא? אבל יש לי תשובה לראיה שהביא תמיר, כי אין מצווה לאכול צ'ונט דווקא. אתה יכול לאכול חמין אחרים. אז אני אומר, בחרת לאכול את החמין, תאכל אותה. כאילו, זה עניין שלך. אבל לגבי הכזית ראשון, אני חייב לאכול את המצה הזו, אני לא יכול לשחק בזה. אז איך זה קרה לו? אני אגיד לכם, אתם תגידו על התשובה שלי שהיא תשובה מתחמקת, אבל אני עניתי לו, אתה אכלת בדיוק כזית? אמר לי, לא, אני אכלתי. אמרתי לו, היותר הזה עשה לך את זה. לא המצווה עצמה, היותר. הוא הוסיף על הכזית, אוכל פחות מזה, לא יודע, אני לא יודע. לא, הוא אכל כזית, אבל אתה יודע, הבן אדם אוכל, הוא יכול לדעת ביס לכאן, ביס לשם, תמיד אוכלים קצת יותר. מאיפה אתה יודע שהכזית עשה לך את זה? חצי אדם בעגלות, חצי זרה קלה. כן, זה אנחנו לא יכולים ב-100 אחוז. רשקול לפני, הוא לא שקל. דרך אגב, אם אנחנו כבר פה, אז אנחנו נגיד הלכה בדרך אגב. אנחנו ביחס, אנחנו חוצים את המצה לשניים, חלק קטן, חלק גדול. צריכה להיות השתדלות שאנחנו את החלק הקטן, שהוא יהיה לו כזית. נכון שאנחנו רוצים שיהיה חלק גדול שנוכל לחלק אותו לחמש חלקים כנגד האי גבורות וכל זה, אבל החלק הקטן צריך להיות כזית. זו מלאכה שהיא לא פשוטה, מהמלאכות הקשות שבמקדש. לשבור תחת המפה, תחת הזה, לשבור, ושעוד שזה יצא לך כזית. כזית זה שליש מצה גדולה, שליש מצה מכובדת, כן. מדידה, שקילה, יום ושבת, כן, לצורך מצווה. מוטי, לצורך מצווה. עכשיו, עד עכשיו עניתי תשובה, שהתשובה הזאת אני אקרא לה תשובה, איך אומרים? תשובה ניגלה, יבשה, לא סופרת את הרגשות של הבן אדם. מה אתה רוצה? אכלת? אכלת יותר ממה שצריך? שלם! זה כאילו מאוד זה. זה נקרא תשובה לסתום את הפה של האדם. אתה בא בטענות לקדוש ברוך הוא, מי אמר שאתה יכול לטעון מה? זה לא, זה... בואו ננסה תשובה רעיונית, וזה נקודה נוספת של ההקדמה שלי לפסח. אתם יודעים, כולם יודעים, במדרש כתוב שאי אפשר היה לאכול את קורבן הפסח מי שהוא לא מהול.
עכשיו, כולם זוכרים שבני ישראל שמרו, שהם לא שינו את שמם, לא שינו את לבושם, ולא גילו מסתורין שלהם. זה כתוב במדרש. מה זה מסתורין? כמה וכמה דברים, לא דבר אחד. אז השאלה היא, לא כתוב שהם שמרו ברית מילה. והאמת שהם לא שמרו? אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אי אפשר לאכול, הרי לא יאכל בו, ועד היום הזה זה ככה, הרי לא יכול לאכול קורבן פסח. ולכן הקדוש ברוך הוא, משה רבנו שחט את הכבש הראשון, ובאה רוח צפונית והעבירה את הריח בכל האזור שהבני ישראל היו שם, והם הריחו ריח של סטייק, והם אמרו, רוצים לאכול? אז הוא אמר להם, תורידו את המכנסיים. ועשה להם ברית, והיה שם גבעה של אורלות, ואכלו. עכשיו אני אנסה לחשוב, אנשים שבלילה הזה הם צריכים לצאת, מותניהם חגורים, נעליהם ברגליהם, מקלכם בידכם, הם צריכים עכשיו לצאת למדבר. נראה לכם שפוי לעשות ברית ולצאת לדרך? נראה לכם הגיוני? שואל החידה, אז למה אז הקדוש ברוך הוא עשה ככה? כאילו, איזה היגיון זה? אתה לא יכול להגיד להם שלושה ימים קודם לעשות ברית מילה וזה? תגיד, ו... אז זה לא ידע דבר. אז אני, זה שאלה. אז הוא עונה תשובה, מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא רצה לראות שהם עשו מסירות נפש. אני רוצה להרחיב את התשובה של החידה. בהקדמה יש לי שאלה נוספת. כולם מכירים את הסיפור של ניקנור? ניקנור רצה להביא מתנה לבית המקדש. הגמרא מספרת מסכת יומא, הוא נסע לאלכסנדריה שבמצרים, עשה שתי דלתות יפות, והעלה אותם על הספינה, ואז התחילה סערה בים, וזרקו לו דלת אחת למים, פני הכובד, דלת השנייה הוא תפס בה, לא זרקו אותה, הוא הגיע לנמל אקו, והדלת השנייה בצבצה תחת האדמה, הפך הטבע, מפני שהייתה מאוד כבדה. תחת הסירה. והביא גם אותה לבית המקדש. יהודי רוצה להביא מתנה לבית המקדש. למה הסערה הזאת נדפקה פה באמצע? למה? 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 אתה לא יכול לתת, תן לנו ליהנות, מבינו מתנה, תן ליהנות מהחיים, תן ליהנות מהנשמה. הבאתי, טרחתי, יגעתי, שילמתי. עכשיו אני צריך לזרוק דלת אחת למים. המפרשים שואלים את זה. זה זרקו אותו ממש, לא רק את הדלת. למה, למה, למה? אז זה שאלה. אני שואל, הגמרא מספרת בבא מציעא, כשרבי חייא רצה לעשות, שלא תשתכח תורה מישראל, אז הוא זרע פשטן, והתפלל להשם שירד גשם, ותהליך שלם עד שהוא עשה אורות לספר תורה. דרך אגב, אורות לספר תורה, כמה פרות צריך בשביל אורות לספר תורה? כמה יריות אפשר להוציא מפרה? יריה לספר תורה. אחת. כמה יריות בספר תורה? אה, כי אסור... מעל... 62. לא עמודים, יריות. 62. בערך 62-63, זה תלוי... כמניין גס, בהמה גסה. 63 פרות לספר תורה אחת. לא, טכנית, אתה לא יכול להוציא יריה כמו שצריך, וזה מפרה. פחות יותר, 63. אז הוא היה צריך הרבה צבעים, תחשבו כמה צבעים הוא היה צריך כדי לכתוב חמישה חומשי תורה ושישה סדרי משנה. רבי חייא, אתה איתנו בסיפור? אני אספר לו בסיפור. לא, אני אספר לו עכשיו. רבי חייא שתל את הכותנה, פלל שירד גשם, פשטן, צמח לו פשטן, עשה מזה מחמורות, שם את זה, מלכודות, שם אותם ביערות, תפס צבעים, שחט אותם, חילק את הבשר ליתומים ואלמנות, פשט את האור, בעצמו איבד, זה לא מהמלאכות הקלות וגם לא מהמלאכות הנעימות, איבוד אור,
גמר לעשות את זה, ישב לכתוב על האור הזה, חמישה חומשי תורה של סדרי משנה בכמה סטים, לקח את כל החבילה הזאת על הכתפיים שלו והלך לכל מיני כפרים שאין שם המורה שמלמד תורה, ולימד ילד אחד בראשית, ילד אחד שמות, ילד אחד במקרא, במדבר, ילד אחד זרעים, מועד, נשים, נזיקים, קודשים, תוארות, גמר, השאיר להם את הספרים, אמר להם, כל אחד ילמד את הספר של השני, וככה הוא גרם שלא תשתכח תורה מישראל. אז שואלים, למה הוא לא קנה ספרים מוכנים, ויצא לדרך, למה הוא צריך כל כך לתרוח? מה השאלה? תראה, אם זה היה הסטייל בימים ההם, סביר להניח שהיה יכול להשיג אורות מוכנים, היה יכול להשיג דיו מוכן, היה יכול להשיג... כן. מה, ומגבית של רבי חייא הייתה חוזרת ריקם? אני מתאר לעצמי שלא. התשובה היא זה שהוא רצה, כך כתוב עם המפרשים, שלימוד תורה, אם אתה רוצה שיהיה לך סייעת הדשמיא הרוחנית, הוא צריך להיות בטהרתו מתחילה ועד סוף. הספורנו מפרשת תצווה אומר, למה משכן כתוב שהוא נשאר לנצח? אתם יודעים שהמשכן מוחבא, כולו. כשיבוא ביאת משיח צדקנו, יבנו את המשכן, ואנחנו נלמד עם הילדים את פרשיות של המשכן, על המשכן האמתי, אנחנו נראה להם איך זה אורות אלים, אור דמים וכל הדבר, נראה להם. למה המשכן היה בזה, המשכן נשאר חי וקיים, ואילו מקדש שלמה נחרב. אתם יודעים מה עונה הספורנה? זה משהו מחריד. הוא אומר, המשכן נעשה על ידי בצלאל. בצלאל היה יהודי קדוש טהור, בן של חור, שמסר את נפשו על קידוש השם, הוא עצמו היה בצל אל, אז הוא איש מיוחד. מי הוריד את העצים מהלבנון? הפועלים של שלמה המלך. הוא אומר, לא היה שם, זה גם לא, זה לא נשאר. זה לא נשאר. רבי חייא, כשהוא רצה שהתורה תדבק כמו שצריך, אז הוא עשה את הכל בעצמו, הוא לא יכול לסמוך על מישהו אחר, כי זה לא יהיה לשם שמיים לגמרי. אותו דבר אני אומר על הדלתות של ניקנור. מי עשה לו את הדלתות האלה? אומנים באלכסנדריה. מכיוון שהם עשו את זה. אז זה לא היה, כמו שאומרים, עם כל הקדושה והטהרה הגדולים, אז כדי לנקות את זה, היה צריך להיות מסירות נפש. ומה היה מסירות נפש? שהיה צריך להתעלות על הדלת, אומרו שאתם זורקים אותי וזה, וכל העוגמת נפש. עשית את המסירות נפש? הוצאת את הגויות מהדלתות האלה? עכשיו... אתה יכול גם שיהיה לך נס והדלת תבוא מלמטה. אז לפי זה אפשר להבין למה היה צריך את הברית מילה לפני שיוצאים לדרך. אתם רוצים מסירות נפש, אתם רוצים תורה, אתם רוצים זה, צריכה להיות פה השקעה אמיתית. ברית מילה לפני שיוצאים לדרך זה העבודה של מסירות נפש. הם היו הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. אז היה צריך לעשות איזשהו זיכוך מסוים כדי שהם יוכלו לצאת. אז זה היציאה שלהם החוצה. עכשיו אני חוזר חזרה להוא עם הכזית מצא. אז אני אומר לו, אתה, רק אתה. אתה דווקא אכלת מצא. והראיה שהגעת להשפוז אחר כך. אז סימן שהמצא שלך הייתה זיכוך אמיתי פנימי. אה? בסדר? אוהב את הפיפול הזה? אני מקווה. אנחנו אוהב. הוא לא רק אהב את הפיפול, הוא גם כאב את הפיפול. זה לא כל אהב. כי דם פסח וזה חלק כן מעלו. כי דם פסח הייתה מילה. זה אלה שלא רצו למול. הם היו צריכים את ה... נכון, אבל כל ישראל ערבים זה לזה. בסדר? סגרנו דין. זאת אומרת שמי שבאמת מוסר את עצמו על המצווה, הוא באמת היה... הוא העניין. מי שמוסר את עצמו על זה, זה העניין. זה האמת. לכן כמה חידות יש? חידה אחת. מה? הרב הזה, חידה. ציינת לה. אה, כן. הרב חידה, הרב חידה. אחד כזה. סירוס נפש, אה? גם בצלאל מסר את נפשו על... נכון, מסר את נפשו על העבודה. באמת כתוב את הביטוי הזה. כל דבר אמיתי, ודרך אגב, תסתכלו על החיים של עצמכם, אתם תראו. איזה דבר שאתם הצלחתם בחיים, זה בגלל שמסרתם נפש עליו. הלך לכם, כמו שאומרים, שמתם את כל הנשמה שמה. זה דבר שיש לכם סייעתא דשמיא. מה לעשות? הקדוש ברוך הוא נמצא שמה. במסירות נפש הוא נמצא. מה לעשות? נכון.
עכשיו אני עובר לעוד נקודה אחת של הקדמה לפני הלכות.